על מה אתם מפגינים? מה? מה, למה אתם מפגינים? הם בגלל רוצים לגרש אותנו. למה רוצים לגרש אתכם? עשיתם משהו רע? לא, לא עשינו. איפה נולדתם? בישראל. בישראל, ואתם מדברים רק עברית? כן. ואיך קוראים לך? ג'נלה. איך? ג'נלה. ובת כמה את? בת שבע. ואת בת כמה את? בת שש. ואת בת כמה את? חמש. חמש, כל הכבוד.